יהי לך השם עלינו כאשר הכנו לך. כאשר הכנו לך. כשאנחנו כמו שאנחנו מייחלים אליך, כך היה החסד שלך עלינו. יהי חסדך השם, כאשר הכנו לך. כמו שאנחנו מייחלים, מה זה מייחלים? כמו שאנחנו מתפללים, כמו שאנחנו מצפים, כמו שאנחנו נפתחים, ככה תמלא אותנו בחסדך. נראה שזה הפשט של הפסוק, נכון? יהי חסדך השם עלינו, כאשר הכנו לך. האיחול הפנימי של כל לב טהור מיסוד קדושתו להשם ומלא עדינות קדושה ורוממות טוהר. אין כלומר, באמת, אדם צריך לדעת שהנפש שלו זה לא דבר חס ושלום, זה לא דבר עקוב. הנפש שלו היא נפש טהורה. כשאדם מייחל למשהו אמיתי, אז ממקום של קודש, האיחול הזה, הציפייה הפנימית הזאת. איך עוד מציפייה? אני מגדיר את המילה הזאת יותר. ויחל משה. מה זה ויחל משה? ולא. איחול זה יותר תפילה, אני חושב. אבל... מה זה יכול בעצם... לאדם יש לו איזושהי תשוקה פנימית, חפץ פנימי, זה קשור לאיחול. הוא לא צריך להתעלם ולחוש ממנו תחושות... שכאילו לא, זה לא קשור לקודש. האדם צריך לדעת שכל התחושות העדינות שלו ממקור הקודש הן באות. כשאדם מרגיש רצון להיטיב, תדעו לכם שזה מאוד, מאוד, מאוד חשוב וגם מאוד, מאוד קושר אותך. כשאדם יש לו רצון להיטיב לזולה, שהוא מסתכל על משהו והמשהו והוא מרגיש שהוא... אני רוצה שהדבר יהיה יותר מתוקן, יותר... זה צריך מלא אותך בשמחה פנימית שאתה קשור, שאתה קשור בקודש. מאיפה זה נובע? מה זה נובע? מזה שאתה באמת אדם ערכי, מוסרי? לא, זה נובע מהעדינות האלוקית שאתה מאפשר לה למצוא את ביטויה. אדם לא צריך... אדם יכול להיפגש, אנחנו כל הזמן רוצים להיפגש עם ה... עם אור השם עלינו. ברור שכשאדם לומד תורה ככה הוא צריך לחוש. כל הזמן שהוא עוסק בעדינות של ההתעסקות בברכת השם, אבל גם כשאדם נפגש עם כל מיני דברים שהם בחיים, תדע מאיפה הם מגיעים. והאיחול הזה הלא הוא ממשיך את אור החסד של מפעלי החיים וגורל האדם בשעה שהדברים מתגלמים ומעשים וחותמים את חותמם על החיים, אז הם עלולים לרדת מגובה התואר שלנו. כן, אז מה צריך להבין? מה צריך להבין זה שאנחנו יודעים שכשאתה פועל אתה יכול להיות עם רעיונות מאוד יפים, כמו כל דבר, וכשאתה פועל, הרעיונות מתגלמים למציאות, ותמיד הם מתמלאים באיזשהו ערפל, באיזשהו ענן, באיזשהו חושך. תמיד הם מתמלאים בזה. עד כדי כך, שיהיו כאלה שיגידו, לא שווה להשקיע בזה, יהיו כאלה שיגידו, התבלבלנו בכיוון, יהיו כאלה שיגידו, צריך לחתוך כי זה מיותר, אני לא מאמין שיש יכולת לשנות,
כל מיני ביטויים, משם הם מגיעים. הרי אתה התחלת את הדרך, זה יכול להיות חודש לפני. אתה התחלת את הדרך שאתה משוכנע ש... שמה? זאת הדרך, שאתה מסוגל, שאתה מסוגל, ששם תהיה תהיה תדשמיה. פתאום המציאות מקשיב, שמה עליך, שמה עליך, ואתה פתאום לא רואה, לא רואה, לא רואה את כתוב השם פה, לא רואה את המגמה האלוקית. מה קרה? מה קרה? מה, בגלל שאתה שחפת, בגלל שראית שניים וחצי כבר שתיללו בשבילך, אז גמרנו, אז זה כבר לא... זה כבר לא צבא שאתה יכול להיות בו? או כל מיני דברים אחרים, זה לא... למה זה באמת ככה בשביל שמחדד את ההכרה? לא. מכיוון שהמציאות היא כזאת, שאתה מפגיש אותה, שאתה מפגיש את הרעיון עם המציאות, אז הרעיון מתגשם. וכשהוא מתגשם, אז הוא מפסיק להיות שקוף. מפסיק. תבינו, מה אתה רוצה להפסיק להיות שקוף? פחות בהיר, כאילו. פחות בהיר, נכון. מפסיק להיות שקוף. כששקוף אתה דרכו רואה את ה... אתה אומר, אני כבר יודע שדרך זה אני מגיע לשם. פתאום, פתאום, הוא מפסיק להיות שקוף. אתה צריך עכשיו להישאר כמו בלילה. מה קורה בלילה לעומת היום? היום שקוף. ביום אתה יכול לראות למרחקים. לא נכון. בלילה זה יותר טוב. בלילה אתה רואה עוד יותר רחוק. נכון? דברים מעורים, מה אתה רואה? בלילה אתה רואה כוכבים, בלילה אתה לא רואה אותם. מיליוני, מיליארדי קילומטרים אתה רואה בלילה. זה רק דברים מעורים. אבל גם זה לא נכון. אתה רואה רק את הדברים הגדולים. אתה לא יכול לראות את הדברים הקטנים. הדברים הקטנים בלילה הם בחושך. ממש, הראיית לילה של בן אדם, ומערכת בעיניים, שהיא רואה, אתם יודעים, מכירים את זה קצת, מה זה בעיניים שהיא רואה שחור לבן, א', וב', כמות הקנים שם היא בערך עד חלקי, לא יודע מה, חלקי אלף בערך, מכמות הקנים של ראיית יום. כלומר, ראיית יום, הרבה פחות, הרבה פחות. יש גם נקודה שחורה בעין שבלילה אתה לא יכול לראות דרכה. ממש קטם שחור, לכל אדם יש את זה. ראיית הלילה ראייה מאוד מאוד גרועה אצלנו. אתה גם לא, מי יכול לראות פרטים? בלילה הכי מואר שיש לנו, מה אתה רואה? אתה רואה שמינית ממה שאתה רואה ביום. לפחות בשמינית, אתה רואה דברים הרבה יותר... אז מה? אז אבל הלילה יש ערך. יש לו ערך. הצד אחד הוא חושך. מה הוא עושה לך? אם אתה לומד נכון, אם אתה לומד נכון, אז האור מאפשר לך דרך האור, אתה רואה את הדברים, אתה רואה את הדברים, את הפרטים, ודרך הלילה אתה רואה את האור שאתה לא רואה ביום. דרך הלילה אתה רואה את האור שאתה לא רואה ביום. מה לעשות? אתה רואה כוכבים. אבל אתה צריך להתבונן שהמציאות מפסיקה להיות שקופה. מה אתה צריך לעשות? חפש כוכבים. מה אתה צריך לעשות כשיש לך בעיות ועניינים וזה, והמציאות היא מתאבדת? אתה מסתכל לאופק, מסתכל לקו רקיע, מסתכל לדברים ה... חוזר אל הדברים הגדולים, זה מחייב אותך לחזור אליהם. אם אנחנו לא ככה, אנחנו קטנים בתוך המציאות. המציאות מקטינה אותנו, כי היא מתאבה ומתאבה ומתאבה והיא מקטינה אותנו. ואנחנו צריכים לדעת איך להיחלץ ממנה. אז זה הברכה כאן. אני נרצרתי את התהליך, והאיחוד הזה הלא הוא ממשיך את אור החסד של מפעלי החיים וגורל האדם. אדם, אנחנו מייחלים כל הזמן שהחיים יהיו מלאים במבט השקוף הזה, במבט האדים. ולא ניפול אל גשמיות הרעיון. זה ככה, שעה שהדברים מתגלמים במעשים, וחותמים את חותמם על החיים, אז הם עלולים לרדת מגובה התואר שלהם. זה הקושי, זה הקושי, זאת הבעיה הגדולה שלנו, תמיד, בכל תחום העשייה שלנו, זאת הבעיה הכי גדולה. שאתה, איך לא להתייאש המכשולים בדרך. כן, אני כל שנה, כל מחזור, זאת העבודה הכי קשה שלנו. זה מתאים, זה מצבח. כל הזמן לדע שאנחנו
אנחנו דוחפים את ה... יש לנו רעיון? שאתה נפגש איתו בשטח ויודע לפעילול, אתה באלם קרב, אז מה? לאט, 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 אתה... הרבה תפילה, זה גם נכון, אבל אתה מנסה לחזור, אתה יודע שזה צריך לחזור אל העדינות, זה יחזור אל הרעיון הראשוני, דרך מה? דרך זה שהוא יתגשם, מה לעשות? ושואן, ותראה איך בככה, בככה, והולכים, ובקנים, ועושים, ומתללים, מה אלף ואחד לא? זה הכל, אז מה נמשיך להאמין שהעדינות תנצח? זה קשור גם לרחמים, לא? מה? זה קשור גם לרחמים, לדעת ש... כל דבר, לקח לו זמן סבלנות, רחמים, לבות את התהליך. נכון, נכון. תפילתנו, זה בעיקר קשור לתפילה, תפילתנו הפנימית היא שתמיד יהיה החסד המופיע עלינו ביותר מתאים לענייננו וצורכנו ספוג עדנת קודש. אדם צריך להתפלל על זה, לא יעזור, אדם צריך להתפלל על זה כל הזמן, שכל שחיים שלך יהיו מניעים בעדינות של המבט, של המבט המאיר, של המבט השקוף הזה. מאוד מאוד קל, מאוד קל שהמבט שלך, שהמבט שלך יהיה מבט, מבט, כמה שזה נשמע משונה, אבל שהמבט שלך יהיה מבט מסתכל בצורה גשמית על המציאות. יכול להיות, אתה, מבט שלך יכול להיות מבט שחודר שולחן, והמבט שלך יכול להיות מבט שהשולחן מפריע לו, הוא פשוט לא רואה דרכו. מה זה מבט חודר שולחן? רנטגן למשל. זה כל המהות שלה. אתה רואה, אתה יש חקיר. אתה רואה דרך הקירה לך. אתה נמצא בית מדרש, אתה רואה דרך הקירה של בית מדרש הלאה, לא? מה לא? אתה לא רואה את כל הארץ, את כל הארץ הזאת, את העם הזה, את העתיד שלו. אתה רואה, יש הקירות מפריעים לך למשהו? לא, אתה אמרת אחורה, אבל... לא, אני אמרתי שהאדם צריך להתפלל על היכולת הזאת. לפעמים אתה מגיע, אני יודע מה, לאיזשהו מציאות, לאיזשהו קשר, לאיזשהו מכשול, שאתה נפלא בתוך המכשול, אני לא חוצה אותו. איזה מרגל שאתה לא חוצה אותו? כלומר, אתה יכול, כל מכשול אנחנו יכולים לחצור. אלא אתה צריך כל הזמן שהעיניים שלך יהיו עיניים שיהיו מסוגלות כאילו להמיס את המכשול הזה. אם אתה תגיד, יש עוד דרכים. יש עוד דרכים. דרך שאתה אומר, אוקיי, עכשיו אני פה, עכשיו אלי, אני עכשיו מטפס, טפס, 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 אתה מחלש באמצע הטיפוס. אם אתה לא יודע לאן אתה מטפס, אומר, אין ברירה, אני מטפס, לאן שזה יהיה אני מטפס. צריך לדעת, צריך לדעת מה יש אחרי. זה קשור להבינות ההבנה שלנו, אז... תפילתנו הפנימית שתמיד יהיה החסד המופיע עלינו ביותר מתאים לענייננו וצורכנו ספוג עדנת קודש המסוגל לטהר, לטיהור וזיכוך, כאשר הנקודה הפנימית של האיחול הליבי, ערגת הנפש, הלוא היא טהורה, זקה ועדינה ושלמה מאוד, ומעומק הטהור הליבי יוצאת היא התפילה. היא חסדך השם עלינו כאשר יחנו לך, כי איחולם של ישראל, התפילה, האיחול, התקווה, האמונה, מצד עצמיות תכונת קודשם, הלא היא רק הפאר והבדוד בתאורו. יחל ישראל אל השם, פלל, כי עם השם החסד והרבה עם עובדות, והוא יבדל את ישראל מכל אבונותיו. ומטובו ויופיו של החסד המעשי, הבא תמיד והתאמה עם האיחול הנקדש לתארתו של החסד בסופג ללי אור קודש, כאשר יחלנו לך. בסדר, זה הסיכום של העניין. אנחנו, יהיה חזקה השם עלינו, החסד האלוקי יהיה עלינו כזה כמו שאנחנו מתפללים. אנחנו מתפללים לכל הדברים העדינים ביותר בעולם, שהחסד האלוקי כל הזמן ישמור אותנו בתוך העדינות הזאת של התפילה. אדם רואה בתפילה, אדם רואה בתפילה את ירושלים, אדם רואה בתפילה את בית דוד, רואה בתפילה את התהליך, רואה בתפילה את החזון, רואה בתפילה את ברכת העם, את ברכת הארץ. הוא רואה, בתפילה הוא רואה את העדינות הזאת, ויצא החוצה. חיים אחרים, שלא יהיו חיים, החסד הוא שלא יהיו חיים אחרים, שזה יהיה אותם חיים.
שנמשיך לחיות את התפילה. בדיוק, בדיוק. שתחיל גם בחיים את המבט הזה של התפילה, את העדינות הזאת שאתה מפתח לעצמך בשעה של תפילה. זה תפילה, זה עצמו תפילה, זה חסד, זה לא, אי אפשר ככה לחיות. אתה מתפלל שהקדוש ברוך הוא יאיר את חסדו עליך שכן תוכל לעשות לחיות ככה. זה מתנת חינם, בסדר? החיים הם כאלה בגלל שאנחנו, העיניים שלנו הם עיניים שנמצאות בתוך גוף חומרי. החיים הם כאלה שאתה מהר מאוד מתבונן על הדברים במבט חומרי. אין, אי אפשר לנצח את זה אי אפשר לנצח את זה ברובד המעשי של החיים. רק דבר אחד אפשר לנצח, כי איך הסדרה אתם ממנו כאשר שמה להתגבר על זה דרך תפילה, דרך זה שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא נותן מתנה שמסוגלת להפגיש את העיניים שלך עם עדינות החיים. מתפלל על זה. לא לחשוש מתפילות, לא לחשוש מתפילות מהסוג הזה. אני חושב שהתפילות זה רק מה שכתוב, אנחנו מקובעים לתוך הזה. אנחנו, הוא נתן לנו כוח של תפילה, זה כוח קשה לדמיין את העוצמה שיש לו. וגזירה אלוקית נתן הקדוש ברוך הוא בעולם, נקראת תפילה. דרכה הדברים משתנים. קווה אל השם חזק ואני תדוח וקווה אל השם. תאמין בו, תאמין שאתה מסוגל לחדור כל קיר, אתה מסוגל לחדור. לא הצלחת? חזק אני סביך וקבל השם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז מה זה עושה? אני אומר, אני כל הזמן נכנס, כואבת לי הכתף מהקיר הזה, אבל דעת להתוזר עוד תפילה מועצר שמשפיע על הקרקע. כל דבר, כן, אתה רואה טרקטור שעכשיו צריך לעבוד על 1,000 דונם, טרקטור אחד על 1,000 דונם, וכן מלמעלה אתה רואה נקודה שחורה בפינה הימנית הרחוקה והכל, כל השדה שחור. כמה לוקח לו 1,000 דונם בטרקטור עד שכל השדה תלמים מוכן מהנקודון את השחורה הזאת? 1,000 דונם הוא עושה ביומיים. הראינו השם חסדך וישעך תיתן לנו, אותו יסוד, הראינו השם חסדך וישעך תיתן לנו. גם הפסוק הבא קשור לזה, קומה עזרתה לנו ובדנו למען חסדך. הכל זה ברמה שאמרתי, הראינו השם חסדך, זה שוב ברמה של אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בתוך פלונטר של החיים. כן, אנחנו, ההיחלצות שלנו, צריך לדעת את זה, ההיחלצות שלנו מהחיים היא פלט. זאת אומרת שאדם הוא לא מנתק את עצמו מהחיים שלו, אלא הוא מרומם את החיים שלו, למרות שהחיים שלו אין לו שום יכולת לרומם את החיים שלו מתוך עצמו, הוא מרומם את החיים שלו. איך? זה התורה, זה המצוות, זה משהו מאוד מיוחד שיש בנו. אז אנחנו יודעים שיש כאן הרבה מאוד דברים שהם בעצם קשורים במתנה האלוקית שניתנת לנו. הראינו השם חסדך וישעך תיתן לנו. הישועה היא תמיד נובעת ממקור החסד. ישועה, מה פירוש הישועה נובעת ממקור החסד? אבל מה הכוונה? אומרת, הישועה נובעת ממקור החסד, תמיד נובעת ממקור החסד. איזה שיש לו בלי שאנחנו נפלא את מבט החודר. נכון. אפשר להגיד, הישועה היא תופעה של מבט חודר. זה מקור החסד. זה נובע מזה שאנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא שייתן לנו בקשה שלו את האפשרות להבין. זה מתוך זה, גם...
זה נמשך מהקט של הראשון. עכשיו נגיד את זה סוג של המשך של החושך. זה הפסוק אומר כמה. זה אני קרא, ואתם שמע, ומכל צרותיו, מכל צרותיו הצילו. זה אני קרא, אני מבקש ישועה. מה הישועה שלו? אני רעב. זה אני קרא, והשם שמע, ומכל צרותיו הצילו. אתה, אנחנו, מה אנחנו יודעים לבקש? הבקשות שלנו הן באמת נמצאות במקומות מאוד מאוד פשוטים. הישועה עליהם, הישועה על הבקשות שלנו, היא ישועה הרבה הרבה יותר גדולה. מישהו יכל לדמיין שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא, לפני 50, 60, 70 שנה, תחזיר אותנו לארצנו? מישהו יכול לדמיין מה המשמעות שלנו? ביקשנו. מישהו יכול לדמיין מה שברך עלינו את השנה הזו? ביקשנו. פתאום אתה רואה איך ישועת השם ממלאת לך. כל המציאות מתברכת. מה זה? אתה, מה אתה אומר? מה מברך עלינו? אתה אומר, אתה לא מספיק לנשום פה, כל העסק מתמלא בירוק. אז הישועה היא לא פרללית לבקשה. אתה מבקש, זה אני קרא, והשם שמע, אבל מה הוא מקבל? הכל. מקבל הכל. הוא מתפלל, ממקום העוני שלו הוא מתפלל. ומה, לא היה צריך לכתוב, זה אני קרא, היה צריך לכתוב, מה זה אני קרא? הוא אומר שהוא עזרה לו פרוסת לחם, פלל, אז הוא יכול, אז הוא מנסה לרומם את הפרוסה לעוד דברים, מכל צוותיו יצילו, איך הוא מרעיף עליו כל טוב, איך אומר לשלמה? לא, בגלל שלא ביקשת כסף, ולא ביקשת מנצח טובים שלך, ולא ביקשת אריכות ימים, תזכה להכל. להכל תזכה. אז אנחנו רוצים לדעת שבאמת שוב, זה אותה, זה גם, זה לא, זה מקור החסד, זה מתנת חינם, זה לא... זה לא משהו שאנחנו אומרים, מגיע לי א' ב' ג' ד' יאללה להתחיל לעבוד. הישועה היא תמיד נובעת ממקור החסד, והחסד במקורו הלא הוא נשגב מאוד, קדוש וטהור לאין חקר, ונחלי עדניו מתפשטים הנה ברוב שפע הרבה הרבה מאוד, יותר ממה שכוח נברא יכול לקבל. בסדר, אז חסד, חסד זה הרפא טוב. אתה יודע, הרפא טוב גם צריך להיות זהיר בזה. נשימו עליך, נשפכו עליך גשם יותר מדי גשם זה מבול. צריך להיזהר, להיזהר מהרפא טוב, צריך שתהיה בכמות, במינון הנכון. אז הישועה היא נובעת ממקור החסד. אבל ממקור הישועה, פירושו של דבר, אני מניח שזה הכיוון של הדברים כאן, הישועה זה אומר שהחסד האלוקי ניתן לך על פי מידתך. אתם מבינים? אתם מבינים שכשאתה מרעיף טוב על הזולת שלו על פי מידתו, אתה חונק אותו. ילד שתיתן את הרעיף עליו טוב שלא על פי מידתו, אתה תפנק אותו. זה לא טוב. כל דבר שהוא לא יהיה על פי המידה, הוא בסוף לא תוקע, הוא בסוף לא בונה, אלא הורס. משקיע יותר מדי מים עץ, עציץ או משהו, אז הוא מורכב. אז הראינו השם חסדך,
רוצים להיפגש עם חסד, חסד השם. חסד השם זה ערפת טוב ללא גבול. וישעך שזה יהיה לנו כישועה. זה לא יהיה לנו כאיזה משהו שיסתום לנו את הכלים, אלא זה יהיה משהו שאותנו ימלא בישועת השם. הוא ימלא אותנו, כלומר זה יהיה חסד שאנחנו נוכל לחיות, לחיות בו על פי היכולות שלנו גם. בסדר, אז זה, עכשיו בלי החסד לא תהיה ישועה. תחליט מה אתה רוצה. אתה רוצה את חסד השם? אוקיי, אז תקבל, אבל חסד השם אני רוצה, לא, אני רוצה חסד השם שיהיה במסורה. אני רוצה שיהיה, שהדברים יהיו, יהיו, אבל שיהיו על פי היכולת שלנו לקלוט אותם גם. בסוף אני המאגר שאומר, גשם, לא הרבה מדי, לא פחות מדי. אוקיי, בדיוק, ככה, זהו. אמנם אותו החסד בתארת הקשילותו, כשהוא מתייחס למקור תולדתו להשם בתור חסדך, אי אפשר שיהיה נתון לבשר ודם. כי מה יוכל יציר מוגבל לעשות עם חסד אל, המתרומם ומתפשט מעל כל גבול, מישר ומיזה. רואים חסד, חסד אלוקי זה דבר, דבר מופשט מאוד. הוא ללא מיזה, הוא חסד אלוקי, הוא הרפא. אבל ההערה של החסד בתפיסת קצת רעיון בערכו, בקצת מהירות ומעורב העליונים, באיזו הרגשה וצורת הנוגעי קדשו, זהו מה שמכשיר אותנו. שבית אשר הישועה תבוא בברכתה המלאה, באופן שהיא תיקרא גם כן ישועת השם, אבל לפני שישועה, היא באה בגדר של אלה שהם צריכים להיוושע. הנה הקליפ. כאילו, אנחנו באים ואומרים את הלב ברוך הוא, תרעיף עלינו חסד, אבל תן לנו גם כלים לחסד. הבקשה היא בקשה מורכבת. לא רוצה שהבן אדם יכול להרעיף מחסדו. ואני אשתע בזה, אם לא אלי. אני יודע ש... כן, כמו הברכה של ירחך השם וישמריך. אני יודע שכשהוא נותן ברכה, הוא נותן אותה ישמירה. הוא מרעיף טוב, הוא מרעיף טוב עם כלים. לכן... לא בעצם נכון. שהוא יגדיל את הכלים כאילו שם. כן. הוא מרעיף עוד טוב, אז הוא מגדיל. אתה לא יודע את זה. לפעמים אתה תפגיד את זה מהמציאות. אתה לא יודע מה, באיזה, מה היכולות של בן אדם. אבל אם אתה קורא את המציאות בצורה רצינית ואמיתית, ואתה רואה מה צריך לעשות בה, אתה אומר, אנחנו בנויים לזה. למה? כי כשאדם הוא בירך את המציאות בזה, הוא נתן לנו את הכלים, את ההשתמרות, להיות ראויים ומסוגלים לזה. זה החסד. החסד האלוקי הוא עם ישועה. וישועה היא על פי המקבל. בסדר? זה לא שכל אחד מכין את עצמו כאילו להיות ככלי לשפע. זה עוד פעולה, אבל פעולה קטנה. כמו שתגיד לי, עץ ששותלים באדמה. אם לא נשתול את העץ לא יהיה כלום. נכון. אבל מהרגע ששמת את העץ, עד שקורה בו שם משהו, זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא שם פועל בשעות נוספות, אתה ישן רוב הזמן והוא עובד. מה אתה שואל, דני? אולי כאילו זה מותנה בהתקדמות שלנו, להרחיב את הכלי לקבלת השפע. כמובן שהקדוש ברוך הוא גם מרחיב. אז אתה אומר שהכל, אתה חוזר לאותו עניין, אתה אומר שהכל מלמטה למעלה, מלמטה למעלה זה הכלים. אני אומר לא. כמו שאמרת לנו פעם ממש פה, יכול שאנחנו פחות מסרים את כל המילים, אז יש, נותן נמצא כאן וכדי יורד, יכול שזה יותר, יכול שאנחנו פחות מסרים, אז זה יותר... נכון, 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 זה ברור, זה נכון, אבל עדיין, זה לא רק, זה לא, אנחנו לא הגורמים היחידים שמנהלים את העניין, אנחנו חושבים מקבלים כלים שהם למעלה, למעלה אם אתה חושבים שאנחנו, למעלה מה שאנחנו, מעם ישראל שבא לארץ, זה באמת, כי הם בנו כלים לבוא לארץ, נו, והם באו, אז מה אתה עושה? אתה בא לארץ, עכשיו אתה כל כאן... הכל כאן חדש, והכל כאן, אז אם אתה מבין, אם אתה
אם אתה חי נכון את ברכת השם, אתה יודע מה? שקיבלת גם שמירה על הברכה הזאת. עכשיו אתה אומר, לא נכין כלים, ברדה להמשיך לקבל את הסדכות. זה לא צריך לעשות. אבל זה לא מתחיל מהכלים. זה מתחיל מזה שמביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. שם זה מתחיל. וכשהוא מביא גאולה, וכשהוא מביא ברכה, הוא מביא אותה עם כלים שמתאימים לברכה הזאת. ועכשיו אתה צריך להמשיך לעבוד על זה, שהכלים האלה יהיו כלים בריאים, חזקים. אבל מה אנחנו עושים? המדינה חושבת עולה לקרוס לנו כל יומיים. היא לא קורסת, למה? כי אנחנו כל כך... אנחנו עושים 1001 טעויות כל הזמן בסדר. היא לא קורסת. כל הזמן... בסוף המאזן בעוד 5 מיליארד דולר. איך להבין מאיפה זה בכלל מגיע? מוצאים על הגדר, מוצאים על הגדר, מוצאים על כל הפשטות, על כל לבנון ומשול. בסוף מוצאים, עושים חשבון של התקציב. אתה עושה לנו שנה, זה גם אותה כל כך טוב כמו השנה, בעצם שאני ממש כבר לא. זה פשוט... ואחרי שזה, מגביית מיסים, ראש המיסים לוקחים אותו ל... זה שווה, יש אנחנו מבין פלונטר כזה של... אנחנו יש פה פעולה מספישה, שהוא גם נותן את הכלים לשפע הזה. כן. נותן את השמירה לשפע הזה וגם יש לנו אחריות להמשיך ולבנות את הכלים האלה, אבל זה לא מתחיל בנו, זה לא מתחיל בנו. השם לא יבנה בית שב עמלו בו נבו. מה הכוונה? בדיוק הכוונה בדבר הזה. אתה יושב בחיבוק ידיים ולא עושה כלום? לא. אבל אם אתה תעשה מה שאתה תעשה זה יעזור? לא. אם השם לא יבנה בית, הוא קודם כל צריך לתת לך את הכלים, להתחיל את הכלים. אחרי זה האלוקית, הברכה האלוקית שאומרת, תתחילו לעבוד. אין לכם כוח לזה, יש לכם אנרגיה פנימית לזה, יש לכם שאתה נשמע לזה, ויש לכם יכולת לבנות כלים לזה. אוקיי, עכשיו, תתחילו לבנות את הבית. אבל בעצם השם בונה את הבית. זה שהוא מביע את זה בתוכנו. כן, בטח. ועוד דבר, אחרי זה יש עוד דבר, שעל הכלים יש עוד ברכה. זה לא מקום, אני בכוונה מדגיש את זה, כי צריך להיזהר, לא לחשוב שכל דבר זה מה שאנחנו, ואז על זה ברכה וזהו. לא, לא. הרבה היא שהמציאות היא הרבה מעבר לזה. זה ברכה הרבה מעבר למה שאנחנו. כי אנחנו צריכים להבין שאנחנו הרבה מעבר למה שאנחנו. זה מה שאנחנו צריכים להבין. אנחנו חושבים שאנחנו... זה מה שהרב אומר באורות. אנחנו לא מבינים את גודנו, אנחנו לא מבינים את תפקידנו, אנחנו לא מבינים את ה... תראו איך הרב שאול כאן כל שיעור שהוא נותן על האזור הזה, מה הוא אומר? וואו, מה שהוא רואה פה בחלוצה הזה, אתה... אתה כבר רוצה לברוע, אפילו לא נכלל. ככה הוא, ברור לו שרק על זה אנחנו הולכים. כן, אבל ההערה עוד פעם, אבל בשורה החמישית, בקטע הזה שישית. אבל ההערה של החסד, בתפיסת קצת רעיון בערכו, בקצת מהירות במעורב הגדולים, בזו הרגשה בתכונת עינויית קודשו, זה מה שמכשיר אותנו. אבל אנחנו קצת קולטים את החסד האלוקי. קצת מקבלים, קצת מבינים, קצת לנו אחיזה. אנחנו לא מבינים מה זה. אנחנו מבינים מה זה עם ישראל חוזר לארצו. מה זה המילים האלה? אנחנו יודעים מה זה מחולל בעולם? אבל כל היינו מבינים את זה, כי היינו ישר מתחפרים, נראה לי, באיזה בונקר, יותר קרקעים, ורק מה... בדיוק מה שאני קורא לנו עכשיו, שאנחנו שומעים כל מיני דיבורים כאלה. והיית יודע שאתה בכל חממה, שאתה בונה, אתה בעצם בונה כאן. אתה שוחד לעשות את זה. כל תורה, כל שורה שאתה לומד, היא בונה את כל העולמות ואת כל העולמות.
תראו מה נפש החיים כותב, קצת, מה הוא כותב על מה זה לימוד תורה. הוא כותב איזה דברים. אדם, באמת זה יכול להחזיק בן אדם במין... אז זה שאנחנו יודעים רק קצת מזה, זה ברכה. אבל זה עוד יותר מזה. זה משתק את המחיר. כן, בדיוק, בדיוק. בשני צדדים זה משתק אותנו. לא היינו מאמינים שאנחנו יכולים לעשות. זה הגודל עצמו. בדיוק, כן, בדיוק, אתה מבין שניים. שני הצדדים האלה, אתה בן אדם יכול להיות תקוע, תקוע, אתה לא נשמע, מה שאני לא אעשה בחיים שלי, אני לא אגמור רק את המדע, רק את זה, כל המדע, כל החיים שלי אני אקרא, אני לא צריך לגמור את כל הספר, רק את כל הספרים האלה פה, ותראו מה יש כאן עוד, זה הדברים הכי קלים של בוקר שריה הזו. אז מה, אתה יכול להגיד, לא להאמין, עזבו אותי, תנו לי עכשיו לחיות חיים אחרים, אני בא לי, אני בכלל סיכוי לכל זה. ראיתי שאתה לומד ללכות מידע. הרב מרדכי אליהו, הוא ככה שנשיח לקיטומו, כל חודש עובר על כל הגמרות, כל הראשונים, האחרונים, השולחן ערוך הזה, של ללכות מכל מידע. כל חודש גומר הכל. עכשיו, אמרנו, אמרו. אני חושב לגמרי לדנקי תארה, תפע שלוש, כל אחד יש לי כבר פעם לחודש בספר. איזה ספר? דנקי תארה. הוא לא גומר דרכי טהרה, הוא לא גומר. בכבוד. אז דרך אגב, מה שתדעו, שאני אומר לכם, אני לא עומד בזה, אבל אני כשלמדתי רחוק מידע, בשבוע, לא בחודש, בשבוע יכולתי לחבור על כל החומר. אבל אני לא אקדש לי מה זה בשבוע, כמו זה בשבוע אתה חוזר על זה? אני אומר, אני אשוך להגיד סוף הדפים שם, מהסוף להתחלה, מהתחלה הזאת, אני אומר, הכל ידעתי, כל מה שכתוב בבסיס, הכל, בגמרות, בראשונים, אבל... רק אתה... יש כאלה, נרמוני כזה, אתה יודע, יש כאלה שיש כאלה שיש כאלה גדולי הדור הם יהיו ואנחנו נשאר בבינוניותנו. זהו מה שמכשיר אותנו, שבעת אשר הישועה תבוא בברכתה המלאה באופן שהיא תיקרא גם כן ישועת השם. כלומר, הישועה היא ישועת השם, דהיינו, היא באה ממקור הקודש והיא מלאת אין סוף, היא מלאת ברכה אלוקית. אבל, מפני שישועה היא באה בגדר של אלה שהם צריכים להיוושע, ששייך בהם איזה דבר המעכב את עושרם ואת גודל טובם, אז נדע מתוך הערת החסד איך להתקשר עם הישועה, במצב של יחס קנייני. שתהיה הישועה העליונה נתונה לנו, מאוגדת ומתייחסת אלינו. אנחנו צריכים, זה עבודה מאוד מאוד גדולה לדעת איך הקדוש ברוך הוא פועל את ישועתו. ממילא לקרוא את התמונה נכון, ולא או להיפגש עם כל מיני דמיונות ורעיונות, שבסוף אין לך שום פשר בהן, כי אתה אומר, למשל אתה אומר, כמו שאנחנו יודעים שאומרים לצדנו, עד שאין מקדש, אין ישועה. זה נכון? אנחנו רואים שזה מאוד נכון. יבוא יום, והישועה תהיה על ידי מקדש, על ידי משיח. ברור, אתה מתים, אתה יש. אבל עד אז, או שיש את זה או אין כלום, איך אנחנו מסתכלים? זה מאוד משנה, מאוד משנה את המציאות. זה מאוד משנה איך אתה מתבונן על חסד השם. ולמדינת ישראל זה כלום, וחזרה לארץ זה כלום, וכל מוסדות התורה בארץ זה כלום. הכל כלום. כי אז שלא יבוא הנקודה הזאת, כל החסד האלוקי הוא מת. מבינים? לא, הוא הצלחנו ביום העצמאות ובימי התמחה. כאילו אין מה זה, זה כלום אין שם. אז זו תפילה מאוד גדולה, ראינו השם חסדך וישחת יתן לנו, כלומר, שתנת חסד השם ואת הכלים שדרכם אנחנו יכולים לפעול במציאות בצורה נכונה. ב.
דיינו.